בוקר טוב. שלום כיתה א'. מחר כשני מיליון תלמידים וילדי הגנים יפתחו את שנת הלימודים. אני קוראים עינה ואני הולך לכיתה א', בבית ספר פעמונים ורחוב רעננה. תלמר, רתיק, תמונות, אנדריפר. ערב הפתיחה, לנוכח חידושים הרבים, בהם גם תחילת השנה שהוקדמה בארבעה ימים, בממשלה נערכים על מנת שיהיו כמה שפחות תקלות. לצורך כך, כמו מדי שנה, במשרד החינוך נפתח חדר מצב מיוחד, אליו הגיעו בין היתר ראש הממשלה ושר החינוך. הילד מוישי אולצברג, אתם זוכרים שהוריו נרצחו בטבח הזה שהתבצע בבומביי, ודיברתי איתו עכשיו, וברכתי אותו על עלייתו לכיתה א', והוא מאוד התרגש, הוא אמר אמן, אמרתי יחד איתו אמן, נדמה לי שהילד הזה כבר יודע לכתוב אמן ועוד הרבה דברים, ובעצם תפילותיו של עם ישראל כולו הולכים עם הילד הזה ועם כל הילדים שלנו. השנה לא מצפים לנו שיבושים חריגים. והחידוש העיקרי בו כל כך מתגאה ראש הממשלה ומזכיר אותו בכל הזדמנות אפשרית, הוא חוק חינוך חינם לגילאי 3-4 שייכנס לתוקף השנה. אנחנו פותחים את שנת הלימודים עם חידוש, והחידוש הוא לימוד חינם מגיל 3-4. גילאי 3-4 ילמדו חינם, דבר שחלמנו עליו 64 שנים. מלבד זה, השנה נפתחים 900 גנים חדשים, נכנסות לתוקף פעילויות חדשות לתנועות נוער. ילדי הגנים ותלמידי בתי הספר היסודי ביישובים בהם רמת ההכנסה ממוצעת נמוכה, יישובים חרדים וערבים, יזכו ליום לימודים ארוך יותר. הרפורמה עוז לתמורה שנחתמה בשנה שעברה תיכנס לתיכונים רבים בשנת הלימודים הזו. על רקע הבשורות הרבות, שר החינוך יחד עם נשיא המדינה קיבלו היום את פני תלמידי כיתות א' בבית הנשיא. אנחנו רוצים, רגע, תקשיב, שתהיו חכמים. אתם היום נכנסים לכיתה א', מיד תתחילו להיות יותר חכמים. עם זאת, מקרי האלימות האחרונים של בני הנוער, כולל הלינץ' בירושלים, גורמים לנו להיות מוטרדים עד מאוד. האלימות של בני הנוער הפכה לנושא המרכזי של כנס החינוך בשבוע שעבר. וגם הנתונים של משרד החינוך לשנה הקודמת מצביעים על פערים עצומים בין הפריפריה לערים הגדולות בזכאות לתעודות בגרות. בעוד ששוהם מובילה עם 86% של זכאים, ביתר עילית בתחתית הטבלה עם כ-10%. על כך ועל תוכנית החינוך משלו, דיבר היום במסיבת העיתונאים הפוליטיקאי הטרי יאיר לפיד. חינוך הוא גם האפשרות של המדינה לסגור פערים. להגיד לתלמיד באופקים או בשכונת התקווה או באלעד, אני איתך. לא יכול להיות שאחוזי הזכאות לבגרות בפריפריה, במקום להיות תוצר של כישרון ושל מאמץ, הם תוצר של הפער. ושל כסף. אז לקראת מחר אנחנו מאחלים שנת לימודים פוריה לכולם, ונראה כי למשרד החינוך והממשלה מתחילה שנה עם לא מעט שיעורי בית.